אהלן. את מצליחה להבין אותי. כן? כן, למה? אתה צרוד? כן. לא, גם כי אני גבר, אז אולי קשה להבין אותי, אבל גם כי אני לא, אתם נורא ברורים, זה בסדר. תראי, יש לי תחושה לפעמים לגבייך, שאת מין טובה מכדי להיות אמיתית. זאת אומרת, too good to be true, אני אגיד לך למה. את זה עוד לא אמרו לי. אז הנה, אני אגיד לך. יש משהו נשי בזה שאת כל כך לא גרידי לכסף ולכוח במובן שהוא נהיה נורא סיגרים, גברי, נתניהו, ברק. כיוון שעדיין, למרות המהפכה הפמיניסטית שהצליחה בצורה מאוד משמעותית, כי אנחנו יודעות כרוך טוב, אנחנו הולכות לקלפי, אנחנו נבחרות בעצמנו, אנחנו הולכות לאוניברסיטה, זה דברים שאגב לא היו מובנים עליהם עד לפני 100 שנה. אבל למה את צינית עכשיו? כי זה כאילו מובן לנו מאליו, אבל זה לא מובן מאליו. לא. והמהפכה הפמיניסטית הניבה הרבה פירות, היא עדיין לא הושלמה, ועדיין רוב עמדות השליטה, זאת עובדה, כן? אפילו לא קביעה פמיניסטית, זו קביעה עובדתית. הרוב עמדות השליטה נמצאות בידי גברים. ואת חושבת שאם רוב עמדות השליטה היו בידי נשים, יש תחלואים של החברה הישראלית שהיו נעלמים, או מתרפאים בזכות העובדה? אני לא משוכנעת. לפעמים רואה אנשים בעמדות כוח מכל הסוגים, ומגלות חולשות לעתים קרובות מאוד דומות לאלה של גברים. אני חושבת שיש משהו בלהיות במקום של כוח, שהוא מייצר כבר בעצמו תכונות שאתה צריך כבר לרסן ולשלוט לבל ינוצה לכוח אז אולי, לרע. אז אולי הבעיה עם גברים לא הייתה שהם גברים, אלא שיש להם כוח. זאת אומרת, הכוח היוות אותם. וברגע שאנשים נכנסות למשבצת הכוח, הוא מעוות אותם באותה צורה. זה מה שאת אומרת? בעוד יכול להיות. אני לא יודעת. נשים לא נכנסו מספיק לעמדות כוח, כדי שאני אוכל להגיד לך שהעולם יהיה טוב יותר, או רע יותר, אם נשים ייהנו מחמישה. אבל יש דבר אחד... למה שזה לא יקרה גם לך? לא, אבל יש דבר אחד שחשוב לי להגיד כאן. נשים וגברים צריכים ליהנות מהזדמנויות שוות, לא בגלל שנשים יעשו את העולם טוב יותר, אלא פשוט בגלל שכללי השוויון בין בני אדם, שאני מאמינה בהם, גורסים, שלאנשים צריכה להיות לפחות נקודת פתיחה שהיא פחות או יותר איזשהו מקום שוויונית. היא לא יכולה להיות לגמרי. אני מנסה לברר אם לג'נדר יש תפקיד, ניסיתי לברר את זה גם קודם עם טלי בן עובדיה, אם לג'נדר יש תפקיד יותר משמעותי בקביעת התכנים או האופי של החברה, וגם ממנה וגם ממך אני מקבל תשובה שאומרת, כנראה שלא. תראה, יש את החלוקה המסורתית. אם למשל נחזור למקצוע הקודם שלי, שגם אני מתעסקת באותם תחומים גם היום, בעיתונות יש לך את הכתב הכלכלי, שהוא גבר, הוא מתעסק בשוק ההון, בפיננסים, בתקציב, ויש את הכתבת החברתית. היא הולכת לצלם את המקרר הריק ואת הילדה המסכנה שלא היה לה כסף לקנות קלמר בתחילת שנת הלימודים. שזה התפקיד שמייעדים לנשים, החמלתי, ואת ניתוח מהמבנה של העולם משאירים לגברים. עכשיו, הפרדה הזאת היא מלאכותית והיא מזיקה, כי המקרר ריק בגלל מדיניות כלכלית. זה לא שני דברים נפרדים, זאת הפרדה מלאכותית. אני רואה שליחות בלחבר את שני הדברים האלה, ולהראות שחברתי זה כלכלי. לא סתם אני יושבת בוועדת כספים ובוועדת עבודה. אבל שתקבלי כוח, שתקבלי כוח, למה שהוא לא יעוות אותך כמו שהוא יעוות את כמעט כל אדם אחר שקיבל כוח? לא יודעת, אני לא מרגישה שאני משתנה, באמת. זאת אומרת, זה הטובה מכדי להיות אמיתית שדיברתי איתך בהתחלה. תמיד אומרים לי, איפה הקאץ'? שרוצים להחמיא לי, כשמחבבים אותי, יש כאלה שכמובן מאוד לא מחבבים, אומרים לי, רק אל תשתני. אז אני לא מרגישה שהפוזיציה, נאמר עכשיו, של להיות חברת כנסת, היא משנה את האישיות שלי מבפנים, או בוודאי ובוודאי שהיא לא משנה את השקפת העולם שלי. בציונות הזאת אנחנו נגמור לה עכשיו. ככה? בציונות ובסוציאליזם? כן, גמרתי עם המצע שלך. תודה. תודה רבה.